והפעם חברים, איך נראה תיק העזרה הראשונה הביתי של חברת ניטאי. שימו לב, תיק שמכיל את כל המוצרים הנדרשים בכל בית להצלת חיים. בתיק הושקעה המון מחשבה עם מוצרים מאוד מאוד איכותיים, וממש לא תיק סטנדרטי. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן ספרי קירור. יש לנו כאן תרסיס לחיטוי. יש פה תרסיס נגד כוויות. יש פה לויקופלסט. יש כאן אגדים לחבישה. יש כאן חסם עורקים. מספריים איכותיות וחזקות. מד חום. תחבושת אלסטית. כפפות. פלסטר הפלא, שזה בעצם אמצעי חדשני לעצירת דימום. ג'ל אלוברה להרגעת האור. תחבושת אישית. 2 משולשי בד לקיבוע ושברים. כמובן פלסטרים. סמיכת מילוט כנגד פגיעות חום וקור. ספונג'טות לחיטוי. יש לנו כאן אגדים לחבישה. ויש כאן תחבושת נגד כוויות. תחבושות נגד כוויות, חברים, ערכה איכותית מאוד, מכילה המון מוצרים איכותיים, כל מה שצריך לבית להצלת חיים. שימו לב, גם זה מגיע בתיק ממש חמוד שניתן לתלות ולקחת לכל מקום.